ערב טוב הורים יקרים וברוכים הבאים אל התוכנית מנהיגים צעירים עם לי ג'ילט סנטו. היום הראשון בספטמבר, יום מיוחד, תם החופש הגדול, נגמר לו וכולנו חזרנו אל ספסל הלימודים. מי מאיתנו אל הגנים הפרטיים, פעוטונים, אל גני העירייה ואל בית הספר. והמון המון ילדים, אני קראתי קרוב ל-160 אלף ילדים שעלו לכיתה א'. התרגשות מדהימה. הסתובבתי ככה היום בעיר שלי בין הגנים ועמדתי ליד אחד מגני החובה. ושמעתי שיחה בין שתי אמהות. אחת האמהות סיפרה לחברה שלה, הבן שלי התאמן כל הקיץ בחוג טניס בקאנטרי, ועכשיו רשמתי אותו לשיעורים פרטיים אצל אחד המורים הכי תותחים באזור השרון. באמא השנייה עונה, שדעת, אני הבת שלי התקבלה ללימודים של התאמנות אומנותית אצל מרינוצ'קה, המורה הכי הכי שווה בארץ. אני חייבת לספר לכם, האמהות דיברו בינן ובין עצמן ולא שמו לב מה עשו הילדים. אני ראיתי אותם. הילדים תפסו את הרגל של האמא והתחבאו מאחור והציצו ככה בבושת פנים, מין סוג של חוסר ביטחון. מה אמא מספרת עליי? זה לא בדיוק מה שאני רוצה, זה לא בדיוק מה שאני אוהב. השיחה הזו גרמה לי לשנות את הנושא של התוכנית היום, וכן, זה נושא מאוד מאוד חשוב. חשוב להעצים את הילדים שלנו בעיני הסביבה הלימודית, הסביבה החברתית בה הם נמצאים. חשוב מאוד להעצים את הילדים שלנו בעיני הצוות המחנך, הגננות, הסייעות, המורים, מנהלת בית הספר וכדומה. וכן, זה אפשרי. אבל איך אנחנו מעצימים את הילדים שלנו? אני בשיחה הזו שמעתי לא העצמה של ילדים. אני שמעתי העצמה של המורים. מרינוצ'קה, המורה להתאמנות אומנותית הכי שווה בארץ. רגע, ומה עם הילדה? והמורה לטניס, שיעורים פרטיים, העצמתם את המורה. איפה הילד? אז כן, אני חושבת שזה נושא מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד נכון כדי שמחר בבוקר כבר תוכלו ליישם את הטיפ שאני הולכת לתת לכם עכשיו. אני רוצה שאנחנו ביחד נחשוב במשך 3 שניות. נחשוב על 3 תכונות מעצימות של הילדים שלנו. מה זה תכונות מעצימות? תחשבו אתם. אלו תכונות שיש לילדים שלכם שאין לאף אחד אחר, או שכמובן יש גם לילדים אחרים, אבל שאתם רוצים אותם להעצים בעיני אחרים. אז בואו נחשוב רגע 3 שניות. תכונות מעצימות, למשל עזרה לזולת, למשל חברותי, עוזר, ילד מסודר. איזה יופי של תכונות. כבר מצאתי יותר מ3 תכונות לילדים. בואו נחשוב עכשיו איך את התכונות האלה אנחנו מעצימים בתוך הסביבה החברתית, הלימודית שבה נמצא הילד שלנו, בין אם זה בגן ובין אם זה בבית הספר. אז איך עושים את זה? בואו נאמר שילדה שלנו היא ילדה מסודרת. תכונה מעצימה. האמת, אני מתה שילדה שלי תהיה מסודרת, אבל נגיד שהיא מסודרת. אפשר ללכת ליד האימהות בפינה של הגן או בפינה של בית הספר או מחוץ לשער של בית הספר ולהגיד, אתם יודעים, הילדה שלי חזרה אתמול אחרי היום הראשון מבית הספר עם מחברת, מה זה מסודרת? איזה נקייה? כתבה בשורות, העתיקה את הכל מהלוח, ואני חושבת שהמורה קלטה כמה הילדה שלי מסודרת. אתם יודעים מה? אני בטוחה שגם האימא שתשמע את המחמאה, המילים המעצימות שאתם נותנים לילדה שלכם או לילד שלכם, גם היא כבר פתחו לה אוזניים והיא תגיד, וואו, בלב שלה גם אני הייתי רוצה שהילד שלי יהיה כזה מסודר. ובפעם הבאה שהיא תרצה להעתיק שיעורים או לשאול מה היו שיעורי הבית, אל מי תתקשר? כמובן אליכם, כי הילדה שלכם מסודרת והיא תיקה את הכל לתוך המחברת. כי זה היא שמעה. אז בפעם הבאה, כשהיא תצטרך עזרה, היא תפנה אליכם. ובואו ניקח למשל את
ילד חברותי. יופי של תכונה מעצימה. מה אם אנחנו נגיד בכניסה לשער, וואו, אתמול היום הראשון הלימודים, הילד שלי מה זה התחבר למורה לחשבון או למחנכת של הכיתה. זה נראה לי שהיא קלטה את הילד שלי. אתם יודעים מה? הילד שלכם כבר נהיה מומחה לחשבון, כבר נהיה חברותי, וכבר העליתם את קרנו בעיני ההורים ובעיני המורים. ובסך הכל מה אמרתם? שהילד שלכם התחבר למורה, והמורה קלט אותו שהוא חברותי. תקשיבו, בפעם הבאה, כשהאימא הזאת תרצה עזרה לשאול מה היו שיעורי הבית בחשבון, והאמינו לי, בקבוצות הוואטסאפ ובטלפונים של אחר הצהריים, כולם שואלים, מה היו שיעורי הבית, מה היא כתבה על הלוח, איזה תרגיל היה ומה הייתה השאלה, ואפילו מה המורה לבשה. ואל מי התקשרו? אליכם. כי ההורים זכרו שבשער אתם אמרתם שהילד שלכם התחבר בקלות אל המורה או אל המורה, והמורה כבר קלט אותו. סימן שהילד שלכם כבר עלה שלב. בואו נגיד, לא עלה שלב, אלא הוא עלה בסולם. העצמתם את הילד שלכם במילים מעצימות, בלי להעצים את המורים האחרים. ובואו נגיד שהילד שלכם, אחד הדברים שיש לו זה הנתינה והרצון לעזור לזולת. אז אפשר לומר, וואו, לחבר, היום הגיע הילד לגן והוא מה במחה, והילד שלי ניגש אליו, והביא אותו ועזר לו להיפרד מההורים שלו. אתם יודעים מה? עשיתם את הילד שלכם הכי מאושר שיש בעיני כולם. הוא גדול, הוא בוגר, הוא ילד שאפשר לסמוך עליו, ילד אחראי. הוא עזר לחברים, עזר לילד להיפרד ביום שהכי הכי קשה לו. תקשיבו, נתתי לכם פה טיפים מדהימים שאתם יכולים להשתמש בהם כבר מחר בבוקר, ביום השני ללימודים, אל תחכו. כי מאוד חשוב להציג את הילדים שלנו גם בעיני הסביבה החברתית והצוות החינוכי. ואתם יודעים מה? אם אתם תגידו ליד הילד שלכם איזו מחברת מסודרת, איך היא כתבה יפה, אני בטוחה שהילדים שלכם לא יצמדו לרגליים כמו שאני ראיתי היום והתחבו מאחורי הגב, אלא הם יצעדו קדימה ויגידו, כן, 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 אני עשיתי את זה, אני מסודר, המחברת שלי יפה. כן, אני עזרתי לחבר, איזה כיף היה לעזור לו. כן, אני חברותי, אני ממש ממש אוהב את המורה שלי. המילים המעצימות האלה יגרמו לילדים שלכם לחייך, וגם לכל הסביבה הלימודית, גם למורים, ולגננות והסייעות, וגם להורים שמסביב והחברים שמסביב, הילדים שלכם הם כבר בדרגה למעלה. אמרנו מנהיגים צעירים? כן. אם אנחנו נלמד להעצים את הילדים שלנו מהתכונות שלהם, לא של מישהו אחר, התכונות המעצימות שלהם, שהן אמיתיות לחלוטין, הילדים שלנו יהיו מובילים בתכונות שלהם, במסגרת הלימודית, אם זה בגן ואם זה בכיתה בבית הספר. וזה מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים ילד מנהיג צעיר, ילד שיוביל את כולם. נכון, צריך להעצים אותו ולעשות את זה בדרך הנכונה. הורים יקרים, אני מקווה שהילדים כבר ישנים ולכם יש קצת שיעורי בית לעשות אחרי מה שאמרתי לכם היום, מה שסיפרתי לכם. שבו, תחשבו על שלוש תכונות שאותן אתם רוצים להעצים אצל הילד שלכם. תחשבו, זה ייקח לכם כמה דקות, יש גם לכם שיעורי בית, ואני מחכה לתגובות שלכם. אני רוצה שבבקשה שתכתבו ותספרו לי, גם בדף הפייסבוק מנהיגים צעירים, וגם בפורטל המומחים אסקימו, איך העצמתם את הילדים שלכם, כבר ביום השני ללימודים. אני מחכה לכם כאן מדי יום שלישי בשעה 21:00 בדיוק, עם טיפים, כלים להורות, להעצמת ילדים ולשינה. לי ג'ילט סנטו רוצה להזמין אתכם להמשיך ללמוד, לעקוב אחריי
ולהנהיג עם התוכנית מנהיגים צעירים עם ליג'ה סנטו בברכת ערב נעים ושנה מהנה פוריה, כמו שאני אומרת גם לילדים שלי, משמעותית. ערב נעים.